הנה שבוע שעבר היה משפט אל אור עזריה, החייל, חייל שלנו, במדינה שלנו, חייל צבא הגנה לישראל, אבל זה הפך להיות צבא הגנה לישמעאל, ובגלל מחבל הרסו משפחה שלמה, בגלל מחבל הרסו משפחה שלמה. אמא שלו מסכנה לא שורדת, אבא שלו כבר אחרי כמה אירועי מוחים, השם ירחם. על מי? על מי בזבזת? מה הרסת המשפחה? על מי? על מי הרסת? על מה? על מחבל? מילא תגיד לי איזה פלסטיני אחד שבא סתם בטעות הרג אותו ככה, נו, צודק, צודק. מה אתה עושה סתם בן אדם ככה? אבל מחבל, שבא לתקוף בדקה גם, בדקה, לא סתם בא עם סכין, אומר לך, מה אני שלח שלי, אני רוצה להכין על האש. לא, אדם לתקור. והרג אותו, ומה, איזה משפט שדה, וואו, וקמו כל אלה, השם רחם, אנשי השמאל, או, זה לא מוסרי. וואו, איזה יופי, איזה מילים יפות, חבר, כל היפה נפש. חכמים, אם רק היינו חיים לפי דרך של תורה, איזה חיים היה לפה, אני אומר לכם, היינו חיים לפי תורה. אבא, קם להורגך, שכם להורגו פשוט. לא צריך במלחמות, משפטים, עניינים. הקם להורגך, השכם להורגו. לא כתוב, הקם להורגך, השכם להורגו, אלא אם כן הוא מנוטרל. אז זה משהו אחר, אין בעיה, אין לך שום סדר. אבל כל אחד שבא להרוג אותך, יש לך מצווה, ועכשיו לא, זה לא רק ערבי או לא משנה מה. אבל תבין, יש מצווה לאדם. וכל היפה נפש יצאו החוצה, השם מרחם תומה עשו לו. אני אומר, דמה, כאילו מה זה אני אומר? אני קטן מלהגיד, אבל בוא נביא תשוטה. מה זה המשפט הזה? רוצים, קחו אותו, קחו אותו. בצד, צריך משפט צבאי ככה סגור, עניינים, קבל עונש, נזיפה, עניינים, מושעה מהצבא. לא, כל השמאל יצאו החוצה, ולא ייתכן שהוא ייקח חיים, זה בן אדם, זה בהמה. תראו מה קורה במדינה היום, תראו את הפחד, אנשים פחדים לראות. היה פיגוע היום, היום היה פיגוע בריסה, השם לכם, חיילים פחדים לראות. ברחו כמו עכברים, פחדו, פחדים. למה, מה מחר עשו לי שם? זה עבדתי בשקט, לא צריך, תראו מה גרמו לה. צבא הגנה לישראל הגדול. שפעם ככה היו רועדים, הערבים רועדים, פעם היו החיילים שלנו, וזה בעצם בשנת 60, 70, שהיו נוסעים בעזה, נוסעים, איפה שיוצאים, מכוניות? ג'יפ פתוח, ג'יפ פתוח. ערבי עורך חייל נכנס לתוך הבית, מפחד, תוך חלום, מפחד, חייצה לבחר, מפחד! היום ג'יפ סגור, וזה עניינים, זו ממך אבנים, פוצצים אותך, מה זה? מי מפחד מאיתנו בכלל? מי מפחד? מי מפחד היום? צרנו הרב, שם לכם, שם לכם, פחד פחדים היום. עומדים חיילים, תורה של חיילים, נכנס איזה אחד מטורף. הוא לא מפחד, לא, עושה רוורס, חוטא, איזה לב צריך. כל מי שמרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים. וזה מה שקורה היום. הם מרחמים עליהם. מסכנים, אז מה הוא עושה פיגוע? אז מה? צריך לחיות! הם מרחמים על האכזרים. בסוף על מי הם תחזרים? על הרחמנים, על החייל הזה, מסכן. מסכן, שאנשים יוצאו אותו בעזרת השם עם כל הדברים האלה, בעזרת השם. רוצה לתת לו חנינה. מה זה חנינה? חנינה נותנים לאדם שרצח. זהו, נותנים חנינה. זה גיבור! קיים מצווה מן התורה בשמיים וינשקו אותו בשמיים. שריך, קיים את המצווה. אבל פה כל היפה נפש, אוי אוי אוי.